היום במדע בבית נלמד איך להרגיש כאילו יש לנו אף באורך של מטר כמו פינוקיו. שלום, היום נמצאות איתי כאן העוזרות דניאלה ושרון, שלום לכן. שלום. ודניאלה, היום את הולכת להרגיש איך שפינוקיו הרגיש אחרי שהוא שיקר, איך להרגיש כאילו יש לך אף באורך של מטר. מה שצריך בשביל הניסוי הזה זה לשבת אחד מאחורי השני על שני כיסאות, מי שיושב מאחורו הוא זה שירגיש שיש לו אף ארוך. מה שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם לעבוד על המוח של דניאלה. אני לוקח לדניאלה את האצבע ו... שהוא הולך להיות מול האף של שרון, ואני הולך לגעת לדניאלה באף בו זמנית. מה שיקרה זה שהמוח של דניאלה ירגיש שנוגעים לו באף מצד אחד, מצד שני הוא ירגיש שהיד שלו נוגעת באף, ואז הוא יקשר בין שתי המקרים, הוא יודע שהיד שלו פרוסה וארוכה, אז הוא ירגיש כאילו האף שלו, הקצה שלו נמצא שם. את מוכנה? תעצמי עיניים דניאלה. וואו. את מרגישה? כן. מה שחשוב לעשות את זה בו זמנית. אנחנו עובדים על המוח של דניאלה, את מבינה איך הרגיש פינוקיו, תנסו את זה בבית.